תודות לקודש ברוך הוא באמת, שזכיתי לעוד שנה, תודות על כל השנים. פרשת השבוע, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. כן, אנחנו נמצאים עכשיו ככה, מקווים שנצא מהמגיפה הזאת, אז אנחנו נזכרים, גם כשהמגיפה הגיעה לארץ, קראנו באיך את הפרשייה הזאת, ולא יהיה בכם נגף בפקוד אותם, אנחנו מגיעים לזה שוב. זה ייתנו, איך יוצאים מהנגב, זה ייתנו, כל העובר לפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, חודש אדר, כתוב ב-15 באדר, התחילו לשבת שולחנות, השנה 15 באדר חל בשבת, אז זה לא התחילו לשבת בשבת, אלא ביום ראשון, השבוע התחילו לשבת שולחנות במדינה, לאסוף את השקלים. יכול להיות שכשאנחנו עושים פי הלוח, זה תמיד 30 יום יוצא י' אבל כתוב ב-15 באדר ישום. גם אז בדרך כלל כתוב, אדר רוצה חסר. אבל עד לא ידעו, היום אנחנו יודעים ב-100%, 30 יום יותר. אתה רוצה לשנות את הדין בגלל שאנחנו יודעים? לא, הדין הוא 30 יום. כתוב מפורט בגמרא, אם אתה 30 יום... לא, זה מה שמכריזים על השקלים 30 יום לפני א' ניסן. גם השולחנות זה בגלל 30 יום. השולחנות זה שפחות מ-30 יום, זה רק מ-15. תראה, אבל זה מדין לנובע מהדין של 30 יום. על כל פנים, מה שכתוב, הוא רוצה עכשיו להקדים את זה שנתחיל מה ביום שישי להניח את השולחנות, כשכולם שיקורים במדינה. אז ביום ראשון, השאלה אם בגלל גם כן בגלל סעודת פורים בירושלים, יזדחו את השולחנות ליום שני. נכון, אבל במקדש באמת ישו רק מ-25. פה עוד אין שום... זה שאתם לא רואים פה שולחנות של גביית כספים, זה בגלל שעכשיו נכון י"ט באדר, בקפה באדר, ישבו גם פה שולחנות לגביית כספים, ב-25 ישבו במקדש. אז זה ייתנו כל העובר לפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. וזה מעניין שעכשיו פתאום גובים, בסוף כתוב ונתת את כסף הכיפורים על עבודת אוהל מועד, זה עושים את זה בשביל לבנות את המשכן. כן, בהמשך השקלים זה בשביל הקורבנות, אבל השקלים הראשונים יהיו חלק מבניין המקדש, עושים את זה את האדנים. למה צריך לתת את השקלים האלה אם כבר נתנו כל איש ירדבנו ליבו, זהב, הכסף ונחושת, תכלת וארגמן, תולעת שני, כולם נתנו לפי נדבת ליבם, לא מצליח לתת סכום קצוב. אבל בעצם צריך לשאול גם הפוך, למה עושים תרומה, כלומר, איך, מה באמת דרך הנכונה? אנחנו רוצים עכשיו לבנות משכן לקדוש ברוך הוא, לבנות מקדש. מה הדרך הנכונה לגבות? לבוא להגיד טוב מי שמתנדב שייתן, או סכום קבוע, כל אחד, נותן כל אחד, לפי מספר אנשים, מס קבוע, כל אחד ייתן חובה. אז במסכת בבא בתרא, המשנה הגמרא, עוסקת באיזה דברים שותפים כופים זה את זה לבנות, ואיזה דברים, זה לא, אי אפשר לכפות, מי שרוצה שיבנה לעצמו, אבל לא, אי אפשר לכפות. ובאופן כללי, הכלל הוא שדברים שהם יותר בסיסיים, יותר מוכרחים, כן, נגיד, יש הבדל בין עיר סמוכה לספר לעיר שלא סמוכה לספר לגבי בניית חומה. דברים שהם יותר בסיסיים, יותר מוכרחים, אז אפשר לכפות את כולם לבנות. דברים שהם מעבר לזה, אז לא, אני יכול להגיד, אני לא רוצה. אתה רוצה, תבנה לעצמך. עכשיו, אז מקדש, אם אמרנו שצריך בתרומה, אז כנראה אומר שזה לא כל כך בסיסי, לא כל כך חשוב. מה, למה בתרומה? תבואו, תגיד, כמו שפרשה שלנו, שכל אחד, כל העובר על הפקודים, ייתן מחצית השקל. אז צריך, אני חושב שההסבר הוא, שמצד האמת, כמובן שמקדש זה דבר בסיסי, כן, כל יציאת מצרים, כתוב מיד יצאו, אמרו, מקדש הם כוננו ידיך, כל הבחירה בעם ישראל, כל בריאת העולם, בשביל מקדש. אבל הקדוש ברוך הוא לא שוכן במקום, במציאות של בנם שעושה את החובה. בשביל שתהיה שכינה, צריך, זה מאוד מודגש בפרשת תרומה, ועוד יותר בפרשת ויקהל. כל נדיב לב יביא את תרומת השם. כל איש שיסענו ליבו. בשביל שתהיה שכינה בעם ישראל צריך שזה יבוא מתוך נדיבות לב, מתוך אדם שהוא לא חייב, וכל זאת הוא נותן. בתוך הדבר הזה יכולה לחול השכינה. אז אחרי שאמרנו את זה, למה שוב בפרשה שלנו, לכפר על נפשותיכם צריך לתת כל אחד מחצית השקל, להשאיר לו ירבה ועדה לא ימית מס חובה. אז כשנראה, בעוד כמה שבועות נקרא מה עשו עם מחציות השקלים, כמו שאמרנו, כתוב שמעט כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת ואת מהשאר הסובבים לעמודים, כלומר הבסיסים, היסודות, כן, משכן היה נייד, אז במקום יסוד היה אדנים, זה מה שמחזיק את כל הבניין, וגם הבבים לעמודים שמחזיקים את הקלעים, זה עשוי מהחובה, מהישר לא ירבה ועדה לא ימית. הצד השני הוא כשהכל נובע רק מנדיבות לב ורק אם כל אחד עושה כמה שהוא רוצה, אז הרוח הכי קלה בעולם כבר יכולה להפיל את זה. יום אחד בא לו ככה, יום אחד קצת אחרת.
חייבים להקפיד על להשאיר לו הרבה ועדה לא ימית. יש את הבסיס שהוא נותן את המשקל החזק מלמטה, הוא תופס את הכל מלמעלה, הוא עושה לכל עבודת השם, לכל השכינה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, שהיא לא תזוז ממקומה, אפילו בעוד כל הרוחות שבעולם ונושבות פה, אין מזיזין אותה ממקומו. אבל השכינה עצמה, בשביל שתהיה שכינה, בשביל שתחול בזה, זה צריך להיות בתוך נדיבות לב, בתוך דברים שעושים מתוך שמחה. שנזכה בעזרת השם לעבוד את השם עוד שנים רבות, מתוך שמחה, מתוך נדיבות לב, אבל בלי לוותר ובלי לחרוג בשום דבר מהחובות הקבועות בהלכה, בתורה. בעזרת השם.